ידוע שכבוד מוציא את האדם מן העולם. אדם שמחפש כבוד זה חולי, זה פשוט יכול לשגע בן אדם. אדם שנדבק בזה שאין לו מספיק כבוד, אז הוא יכול לעשות שטויות ממש, הוא יכול מבהיר את האדם מדעתו מן העולם. זה גם מחלה כזאת, זה גם עצוב לראות את זה, כל כולו חסר, וכל הזמן מה, לא כיבדו ככה, ומאבק אינסופי ולא נגמר. וזה תלמיד שבלעם הרשע, שיש לו את הרוח הגבוהה. מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע? תלמידיו של אברהם אבינו אוכלים בעולם הזה ונוכלים בעולם הבא, להנחיל אוהבי יש. תלמידיו של בלעם יורשים גיהנום, יודעים לבאר שחת. ואדם שחייב את הכבוד הוא תמיד חסר. אז כמו שידוע שאדם שבורח מכבוד, אז הכבוד ירדוף אחריו. שמעתם מהרב שי, הוא דיבר על זה בשבת, אז מה זה טוב? הרי הוא בורח מכבוד. כבוד זה לא טוב, אז מנישים אותו, שהכבוד יברח אחריו. אתה ברחת? סימן שאתה מגיע לך עונש. מה העונש? עוד יותר כבוד. אבל אני בורח מזה, שצריך ממש להגדיר האם זה טוב, כבוד. אמרנו שכבוד זה הדבר האחר, אדם צריך להיות נטול צורך לדבר הזה. זה דבר כבד, זה דבר שלא טוב לו. זה בסוף בלעם, מזה הוא יירש לא עלינו גיהנום. אומר הרב קוק, וזה המידה שאנחנו רוצים ללמוד היום, וכמו שאנחנו אומרים הרבה פעמים, בעוד 20 דקות אנחנו רוצים שיהיה לנו יחס אחר למושג של כבוד. אנחנו רוצים שנהיה תאבי כבוד, ורוצים שהכבוד העצמי יגדל לאין אונים. רוצים משהו אחר בדימוי עצמי בציבורי. דיברנו קצת על זה שהיינו ביום שישי אצל ההורים של הדר גולדין, השם ייקום דמו, ודיברנו הרבה על המושג של כבוד ישראל. זה שלא הביאו את הדר לקבר ישראל, ביזיון, ביזיון עצום שאסור למדינה חפצת כבוד, ואנחנו חפצי כבוד. ותכף נראה שמדינה שאין לה כבוד היא מדינה שהיא לא יכולה להוביל בעולם, והיא מדינה שלא, אי אפשר לצפות שאנשים יקריבו את עצמם, ואי אפשר, ומדינה שהיא לא תהיה מלכות שמיים, היא לא תהיה יסוד כיסא השם בעולם, אם אין תנו את הכבוד הבסיסי והכל כך קדוש הזה. וכבוד של מדינה, כבוד לתורה, זה הדבר הבסיסי, שאם אין לנו את הכבוד הזה, אז חסר לנו הכל. וכבוד לישיבה, כבוד לישיבה שלכם, כבוד שיודעים, אתם לומדים בישיבה, שמהישיבה הזאת יהיו גדולי תורה, יהיו תלמידי חכמים ענקיים. יש כאן המון כבוד לבית מדרש הזה. אם אין לנו את הכבוד, אז אי אפשר לצפות שבאמת ייצאו גדולי תורה. האם חלילה נפגע בכבודנו עצמי, ניתן למישהו לפגוע בנו, להגיד לשון הרע על הבית מדרש הזה, לשון הרע על עם ישראל? אז למרות שזה יכול להיות אמיתי בקצהו תראה, אז אנחנו חוטאים לעצמנו ולא נצפה. אם זה ככה, אם בעינינו ככה גבים, אז ברור שכן היינו בעיניהם וכן אנחנו באמת. אם לא בנינו את הכבוד, אז לא בנינו כלום. תיקח מבן אדם את כבודו, אז הוא יתאבד, הוא ישתגע.
וזה מה שכל שווה מתחיל בשבי בכל ארצות ערב, הם יודעים את הדבר הזה ברוסיה אצל הנאצים, מה שהזכיר רב יצחק, שהדבר הראשון הם ישבו ואמרו איך נעשה בבייר שנביא 30,000 איש נרצח אותם ביום אחד, איך נעשה מציאות כזאת שנרוג מיליונים בלי מחנות השמדה, איך מגיעים לזה? דבר ראשון צריך להפשיט אותם, להפוך אותם לבהמות, להוריד את הכבוד. דבר שני, לשים איזשהו חותמת, פשוט לעבוד על הנקודה הזאת שאין כבוד. מי שלא בונה את כבודו, מי שלא אכפת לו מכבודו, מי שמזלזל באיך הוא נראה, מי שמזלזל בכבוד הישיבה שלו, בכבוד המשפחה שלו, בכבוד העם שלו, בכבודו העצמי, הוא לא יודע להתלבש. הוא יכול להיכנס לבית מדרש איך שהוא רוצה. אין שום כבוד לכלום. יכול להיכנס לישיבת ממשלה עם חוצתי. אז ראש הממשלה מיד, העיר. לא ככה, אצלנו שר, מי שיושב בישיבת ממשלה, לא יכול להתלבש ככה. למה? כי זה לא כבוד. ואם אין לך כבוד לממשלה שלך, אז אל תצפה להנהיג, ואל תצפה לעשות דברים גדולים, ותוציא עם למלחמה. כשאתה לא גוף מכובד, אז אתה לא, אתה כלום, אתה לא יכול לייצר. וכבוד שמיים, בזה מתחיל הרב קוק, זה, אם זה מושג, השגה בהירה, אז ירומם את ערך האדם וערך כל היצורים. הוא ממלא אותם הכרה שגודל הנפש, מחובר עם ענוות תורה. וכבוד שמיים מגושם, יש שתי אפשרויות לכבד את עצמך ולכבד את שמיים, לכבד את מדינתך ולכבד את עמך. זה יכול להיות כבוד מגושם. אז נדבר קודם על כבוד שמיים. כבוד שמיים מגושם זה עבודה זרה. אתה לא עובד אלוקים, אתה עובד משהו זר. זה משפיל את כבוד האדם וכבוד כל הבריות. כבוד שמיים מגושם, הכוונה שאתה חושב שאתה מכבד את אלוקים מכיוון שאחרת הוא יפגע בך. אתה מכבד את אלוקים כי אתה מתוכנת ואתה יכול להתפוצץ, כי יש מנגנון זר ששולט בעולם, שאם אתה לא נותן את הכבוד לאל, ואם אתה לא מאכיל אותו את מה שהוא צריך על מנת שירגע, ואם אתה לא מרגיע אותו, אז ואם אתה לא משפיל את עצמך מספיק, כי יש איזשהו אל זר שתאב כבוד, והוא חייב להשפיל את הברועים שלו, שהשתחוו כבר עד שהתפקקו כל עצמותיהם, אם לא תהיה עבד ממושמע, מי יודע, הוא יכול להתרגז ולעשות רעידת אדמה, והוא יכול להתרגז וצונמי, כדאי לא להסתבך איתו. אם כך היחס שלך לאל הזר, אז אתה אפס, אתה גם השפלת את כבודך תוך כדי, כי זה ככה עושים את זה, על מנת להגדיל את כבודו. על כן גדול הוא כבוד הבריות, שדוחה לא תעשה שבתורה. למה? לא תעשה בתורה, מי אנחנו? אז אם אתה לא מכיר מי אתה, אז אתה לא יכול לעבוד את השם באמת, אתה לא יכול לכבד את הקדוש ברוך הוא באמת. ואדם, אמרנו פעם, פרי יצחק, פשוט פרי יצחק, שנשמע הזוי, והוא באמת לא להלכה, בדוגמה שהוא הביא, אבל הוא מאוד אמיתי. הוא אמר, אם אדם צריך להשפיל את עצמו על מנת להציל את חברו, למשל, הוא עומד במקום ציבורי ויש המון אנשים, והוא צריך לקפוץ למים, להציל מישהו מתפיעה, אתם לא תאהבו לשמוע את זה, כי יש משהו שדוחה בפסק הזה, אבל כשתעמיקו זה ודאי אמיתי, אולי לא בדוגמה הזאת. אומר, ואתה צריך להוריד את הבגדים בפני כולם ולקפוץ למים, וזה ביזיון, אז אל תעשה את זה, אתה לא חייב. גדול הוא כבוד הבריות שדוחה לא תמוד אדם רעך. אז אנחנו לא אוהבים את הדוגמה הזאת, כי ביג דיל לשנייה להציל מישהו. אז קחו דוגמאות אחרות, דוגמאות של להוריד יד על מנת להציל חברו,
לא רוצה להיות כל החיים בלי יד, זה לא מספיק, אז תעשו בלי יד ורגל, בלי שתי, לא מספיק, אז אתה צריך לבזות את עצמך בצורה קיצונית, על מנת להציל, אתה צריך להודות שעשית משהו שיוריד אותך לכל ה... זהו, מחקת את עצמך, אתה אפס עכשיו. גדול הוא כבוד הבריאות, ומי שלא מבין למה הוא צריך להיות מכובד מאוד, ולמה שכבוד זה ערך שמיימי, והוא לא מכיר בכבודו, ובכבודו זה הוא נותן את הלחי השנייה, והוא יכול לבזות את עצמו, אז הוא לא יהיה אדם מכובד. אדם מכובד, כי הוא לא מכבד את עצמו. ואם הוא לא מכובד, הוא לא יכול להשפיע על כלום. הוא לא יכול להביא לכבוד שמיים. לעומת כבוד שמיים, המושג השגה בהירה, זה ירומם את מי הוא, כי הוא קשור למשהו גדול, והוא חלק אלוקא ממעל, בערך כל היצורים, והכבוד הוא נובע ממשהו אמיתי, ממשהו שכולו אומר כבוד. כמה שיגים, אומר רב קוק בקטע השני, צריכים להסיר מהמושג כבוד שמיים, עד שיהיה מובן בתארה כזו, המסלק ממנו כל חיסרון וכל השפעה מזויפת. צריך להוריד הרבה דברים, כי זה לא כבוד מלכות. כבוד מלכות זה רק דוגמית, אבל בכבוד מלכות יש הרבה רוע, הרבה קטנויות. כל מה שצריך להסתכל זה קצת על טראמפ וקים. קצת להבין מה זה כבוד עם כל השיגים. כל מה שהעולם סובל, יש לזקוף על יסוד זה של טהרת כבוד שמיים מכל שיגיו ובדיליו, שאנחנו מבינים בצורה מזויפת, שבצורה מועתקת בצורה לא שלמה ולא אמיתית את המושג כבוד שמיים מכבוד מלכות קטן. כבוד אלוקים, תחת מושג זה מונח גבורה או רפיון. הנטייה לתת כבוד לשם השם, שבאופן טבעי ילד וכשמזכירים משהו רוחני, שם שמיים, כיפה, זה מולדת גבורת האדם, זה בא ממקום טוב, הכרת ממשלה שיש משהו גדול שמכובד באמת, שיש לפעמים לצערנו יותר לאמרצים, הם מנחילים הרבה כבוד אמיתי, שזה בא ממקום מאוד מתפתל ומאוד אמיתי. לפעמים צערנו הגמרא אומרת שמצוי שבניהם של תלמידי חכמים הם יותר להיטים, הם פחות מכבדים, והסבירו את זה סוציולוגית, שבדרך חזרה מהבית כנסת, אז עם הארץ שהוא רק ראה את הרב וקושי הבין מה הוא דיבר, הוא בדרך חזרה מדבר עם הבן, דיברנו, אמרנו שבת שלום לרב והרב, והוא אומר דברי תורה ומנשקים את הידיים, והתמיד חכם הולך הביתה עם הבן ואומר איזה דברים בטלים הוא אמר, זה נגד הרבה חזל, ובטח הוא לא הכין, והוא יודע, לא יודע להכין, ירד עליו כי הוא במקצוע, והוא גם הוא בעצמו חצי מתחרה איתו, והבן קולט מיד את האי כבוד ולא רואה כבוד מיוחד. והכבוד הפשוט הזה שבא מהכרת ממשלה של טוב היותר עליון בעולם, היא מתפשט והולכת באותה מידה שדעת אלוקים גוררת אחרת רחשי הכבוד היותר עליונים. אבל בני אדם הנפחדים נרשים, ומתוך פחתם הוא מדבר על כבוד פסול. לא שני הדברים שאני עכשיו הזכרתי, אלא כבוד שהוא נובע מתוך פחד, והוא לא מעיז לחקור, ובגודל הציור האלוקי בחקר כבודו, הציור עצמו נפח להם לרועץ. חובת הכבוד לאלוקים מתגלמת אצלם בתור תפייה אכזרית, איזשהו עצם שאני לא יכול להתחבר אל העצם הזה, שואף כבוד לאין חקר, ואני גם הקשמתי אותו, הפכתי אותו לעצם, במקום לכל, שהיא משפלת בקרבם רגש עדין וטוב, והופכת אותם לעבדים עצובים ואכזרים, שמסונים אחד את השני, כי כולנו
עבדים וכולנו שפלים, ואתה רק מאיים עליי בעצם המציאות שלך, כי אתה לא, אין שום דבר מכובד אצלך, אתה בזוי, אני בזוי, שונאים את אלוקים באמת בתוכיות ליבם, אף פעם שיאמרו תמיד דברי אהבה וכבוד, הכל מוחצן, מזכירים את השם, אז בפיו ובשפדיו יכבדו, וליבם רחק ממנו. בדלת, כל מה שהשלמות הפנימית יותר חסרה, ככל שאתה פחות שלם, כן הטבע מחפש חיזוקים, ושאחרים יכבדו. רק במעמד שפלות הנפש, כשאתה למטה, אתה חייב את החיזוקים ואת ההידורים, וזה מאוד מעצבן אותך כשאתה מדוכא וכשאתה לא, אין לך הרבה ביטחון עצמי, זה נורא ביום כזה שיש לך בעיה עם הביטחון עצמי, ומישהו טיפה פחות יזלזל בך, אז אתה יורד עליו ואתה, וזה מאוד מאוד מעצבן אותך. אבל אם עכשיו הרווחת, זכית בפייס, אף אחד לא יכול לפגוע בך. בדרך חזרה מהזכייה, מי שיגיד עליך מילה, לא, אתה עכשיו בהי, אתה מחזיק מאוד מעצמך, עד שאושר שמור לבעליו, לרעתו לפעמים, אז יכול להיות להשתנה, אבל בזכייה, בימים הראשונים, לא שייך שמישהו יפגע בך, יפגע בכבודי, אין שום דבר יכול לכבוד, כי יש לי כבוד פנימי שאני חושב שיש לי. אני עכשיו שווה X, ויש לי תוכניות, ויש לי שאיפות, ושום דבר קטן בדרך לא יעצור אותי. וכשאדם מתכבד בעולם, אומר הרב קוק, יש פה קטעים מאוד מאוד יפים, שצריכים לדעת אותם חצי בעל פה, כי הם מלאי עוצמה והדרכות לחיים. אומר, אדם מתכבד בעולם, ליבו דואב בקרבו, כי הוא יודע שזה מוגזם, זה לא הוא, אז הוא זכה לעשות משהו, אז מכבדים אותו, חושבים שזה הוא, הוא יודע, הם חצי יודעים שזה לא, הוא באיזשהו מקום, שהם צריכים לכבד אותו, זה חלק מהמשחק, והם צריכים אותו לעוד, והוא יושב על איזשהו ג'וב טוב, שהוא הברז, והוא הצינור, וכל מיני דברים, ומכבדים אותו, והוא יודע שאם היו לוקחים ממנו את התפקיד, אז הוא אפס. הוא יודע שאם לוקחים ממנו את הכסף, הוא אפס. הוא יודע שאם הוא לא היה בדיוק פצומת עכשיו, הוא מבין כבר שהוא עבר את הגבול, שמכבדים אותו באקסטרה, לא מגיע לו כבר, והוא יודע שזה סתם מנפח לו את האגו. אומר הרב קוק, יצא. יגנוז אותו הדאבון, ישתמש פה לשמח, ישים ברזרבה את העודף כבוד, לא נורא, כיבדו אותו, בסדר, הוא שם בצד, הוא מחסן את זה, עד שיהיה לו איזשהו אלבון, שמישהו ירד עליו, שהוא פחות בעי, יותר ואז הוא נעלב ולא עולב, הכוח לא להיות עולב, שומע חרבותם ולא משיב, עושים באהבה, צליחים ביסורים, הוא יקבל מהתוספת כבוד. ואף, וזה קטע שכל מה שדיברנו עכשיו, לפעמים צריכים לקבל כבוד, ליהנות ממנו, כדי לאמץ את הכוחות הרוחניות לעבודות רמות, כשם ששותים כוס יין על מנת להחליף כוח, לחדש צהלת הרוח. ואתה שותה, וזה בסדר. כוסית אחת, לא קרה כלום. אם אתה יודע שזה מבוקר, וזה מוסיף אומץ, ומחדש צהלת הרוח. ולעולם תהיה עין צופייה על הכוח התצמיתי שבכבוד. זה המשפט של הלימוד המשותף שלנו היום. כוח התמציתי שבכבוד. יש כוח, זה ריכוז, מרוכז, יש שם המון עוצמות שאתה יכול לקבל מהכבוד הזה, ומצד הרוממות אמיתית שיש בה מעלות, ובזה אדם מתעלה, ובילויו הוא קורא בשם השם בצדק. דיברנו על זה שילדים
כשבגיל 10, 9, 11, זה מפסיק בערך בגיל הזה. 8 ודאי, גילאים יותר קטנים בצורה מאוד מאוד ילדותית, אבל בגילאים שזה קצת מתחיל, 7, 8, 9, 10, 11, ילדים יודעים לקבל, הם מכירים את הקטע הזה בצורה מאוד טבעית, יודעים לקבל כבוד. מה הכוונה? הם עשו משהו טוב, אתה מכבד אותם, הם מאוד אוהבים את זה, וזה, ואתה יכול להגיד להם מחמוד, הם יגידו תודה רבה. תודה רבה? ילד בגיל 15 לא אומר תודה רבה. אם אתה, הוא חושב, הוא חושד בך. אולי אתה מחניף, אולי זה איזשהו תכסיס, אולי, אולי לא מגיע לו, כן מגיע לו, הוא לא, זה, הוא לא אוהב את הכבוד הזה המדומה, זה מבלבל אותו, הוא לא יודע לקבל אותו, והוא חושב לא מגיע לו. הילד בן 11 שיודע לקבל כבוד ולהגיד תודה רבה אחרי מחמאה, למה אומר תודה רבה? כי נתת לו משהו טוב, ויטמין, כמו שנתת לו אוכל ואומר תודה רבה, הוא מרגיש, נתת לו כבוד מצוין, זה מה שהוא צריך, על מנת להתקדם. והוא מבין זה כל כך טבעי, זה כל כך חמוד לראות את זה אצל ילדים. איך שאומר תודה רבה, מצוין, מחר אתה אומר עוד פעם תודה רבה, הוא גדל, הכבוד הזה בונה אישיות, אתה רואה את זה איך שאתה, ביחד איתו בונים לו את הדימוי העצמי, את הדברים הכי בריאים בעולם, את הכבוד, שאדם שאין לו את זה, יש לו בעיה, שיריף על עצמו עוד ועוד כבוד, שאם אין ישיבה את זה, חלילה, אז היא לא, ישיבה צריכה לבוא בגישה אמיתית, כי יש פה המון כבוד, יש המון תורה, המון שאיפות בבית מדרש הזה, המון רמים גדולי תורה, המון מוחות, המון כוח של רצון, המון תשובה, המון טהרה, המון, המון עצום מה שיש פה במקבץ הזה, ומה שיצא פה, איזה כוחות יצאו מהמקום הזה, איזה מנהיגות תצא, איזה כוחות. ואם אין לנו את הכבוד הזה, שלא נצפה אם מישהו מזלזל לרגע בעצמו או בציבור, אז לא יהיה לו את ה... והוא לא נהנה אפילו מהכבוד. אם מדינה אין כבוד, אז היא מדינה חלשלושית, היא מדינה שאיבדה באותו רגע שהיא מבטרת על כבודה. מי יתיר? זה לא הכבוד שלך, זה כבוד של מדינת ישראל. איך אתם מזלזלים תמורת איזשהו שקט ואיזשהו רוגע שהוא רגעי והוא גם לא אמיתי, ואיזה זכות יש לנו. סיפר לי אבא, עודית את הרבית רק עכשיו, סיפר לי אבא של הדר. הוא אמר שהוא לא מברך עכשיו ברכה רביעית. זה נגד תקנת חז"ל, עובר לשולחן ערוך. הוא אומר, אני לא יכול. ברכה רביעית זה הטוב האמיתי. זה תוקן כשניתנו כפורי ביתר. גם הרבנים אז לא ברכו את זה. כל עוד שלא ניתנו הרוגי ביתר לקבורה, כל עוד שיש ביזיון ישראל, מה, אני לא יכול לברך הטוב האמיתי. אז איך אני אמור להתייחס אליו? כשאמא, כשסבתא, זו הייתי באיזשהו בית, הם אמרו לי, הסבתא פה, היא לא הייתה שם, אמרו, אמא שלהם, ניצולת שואה, היא לא יכולה להגיד, נער הייתי וגם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב, היא לא יכולה להגיד, היא דתייה, היא גידלה דור, היא לא כפרה, דור של אחרי השואה, בנתה את הכל, את המשפט הזה, זה לא יודע איך מתייחסים, ודאי לא שיפוטיים, יכול להיות אפילו שיש לו היתר על מנת להחזיר את הבן שלו לזעזע, יכול להיות שכן, יכול להיות שאין לו היתר, זה לא העניין. מה שהוא זועק, איפה הכבוד, איפה ההנהגה הרוחנית, הוא שואל את זה ואין לי תשובה. למה אין זעקה מעל כל במה, החזירו כבוד לישראל? הרי מותר לך לשבת על מנת להחזיר חללים, בפשטות. מותר לסכן אנשים, לסכן חיילים תוך כדי מלחמה. ועכשיו אנחנו אומרים, מי יודע מה נשאר מהגופה, אנחנו מזלזלים, מי זה כול הגופה, ואנחנו חפצי חיים, ואנחנו אומרים, יש שיקולים וסומכים, פתאום סומכים על ראש הממשלה,
פתאום סומכים על ליברמן, על השיקול דעת. וזה השאלה של אבא שהדר מדדת, אין לנו תשובה, זה אמור להקפיץ את כולם. צריכים להגיד את הברכה, הטוב האמיתי, אבל לעצור לפני שאומרים את הברכה, איפה כבודנו? כי אם אין כבוד לחייל בצהל, כבוד כאילו שזה ראש ממשלה, אז לא מכירים מה זה חלל אחד, ולא מכירים מה זה כבוד ישראל, לא מכירים מה זה קבר ישראל, כל המושגים האלה, ובזה לא נלמד את הקטע השביעי, למרות שרבי יצחק נתנאל אמר שזה הקטע הכי שהוא אוהב, גם אני, ואולי עוד נלמד את זה, אבל נעבור לקטע לחטא וטט, ובזה נגמור. צריכים תמיד חטא למצוא את הצעד המכובד שבכל עניין. אנשים רציניים שמכבדים את עצמם, מכבדים את כל מה שסביב. אומנות, מוזיקה, ריקודים, כל דבר. הכל, לכל דבר יש כבוד ויש מקום, ולכל ערך ולכל תנועה. וכשאתה רואה מקבץ אנשים, הסתפקנו יחד, האם למונדיאל צריך, יש שם איזשהו ערך של כבוד? נשאיר את זה בשאלה, תהיה פשטות, מסקנה שלנו שזה כן מושב ליצים, בזבז כל כך הרבה אנרגיות וכל כך הרבה, אבל קראתי לו שהאימא שלי, הרי אני כפרת משכבה, היא מאוד לא אהבה כשאני הייתי עושה ככה, זה תנועת ביטול. כאילו, לא, זה שטויות, ביטול. אמר לי מישהו, כשניחם אותי בשיבה, הרב ריסקין, אמר, צריך תנועה אחרת. כל דבר, לא התנועה הזאת של ביטול, תנועה של קירוב. תנועה שכל דבר יש כבוד, מה אתה מבטל? אתה לא מבין את הערך, אתה לא יודע למצוא את הכבוד שבדבר הזה, ובתת או ראש המשיח, כשזורח בלב, מלמד לכבד את הבריות כולם. וזה אור של משיח, ולא איזשהו חושך שהכל חשוך חוץ מהאור של הנשמה שלי, השאר הכל חשוך והכל שחור, ואני הלבן היחיד. אדם כזה הוא לא יכול לקבל את אורו של משיח, שיודעת, שהאור הזה יודעת לכבד את הבריות כולם. היה ביום ההוא שורש אישה אשר עומד בני סמים, אליו גויים ידרושו, והייתה מנוחתו כבוד בעזרת השם.